מפאנל בחירות שהתמקד בעוני ואי ביטחון תזונתי, נעדרו מפלגות השלטון שהוזמנו אליו, כך שהקהל נאלץ להסתפק בלשמוע פתרונות לעוני מפי מפלגות האופוזיציה, שמקוות הפעם להצליח להרכיב את הממשלה. בסופו של דבר יש פה מאבק בין מדיניות סוציאל דמוקרטית שלוקחת מאיפה שיש ומעבירה לאיפה שאין, אבל איני לא צרה במי שיש לו, אבל הוא קיבל משהו גם בזכות המדינה הזאת. ולכן המדיניות של העבודה גשר היא לדעת ולהעביר חזרה את הדבר הזה. צריך לנגוס יותר בתקציבים של הטייקונים הגדולים והחברות הגדולות. שתבינו, אחוזי מס הכנסה שמשלמים החברות על הרווחים שלהם, הוא הרבה יותר קטן ממה שאני ואתה כאזרח פשוט משלמים על ההכנסה שלנו. והגיע הזמן שזה ישתני. אי אפשר להתעלם מהעובדה שסדר העדיפויות במדינה הזו בהקצאת התקציבים הוא מעוות, הוא נכנס לשמר את הכיבוש ולשמר את ההתנחלויות, ושם זורם הכסף ואף אחד לא שואל. עם הרשימה המשותפת ועבודה גשר הצביעו על הצורך לשנות סדרי עדיפויות, נציג כחול לבן התמקד בצורך להחליף את השלטון, ואז הכל יהיה בסדר. בשביל לפתור את סוגיות העוני או לצמצם פערים בחברה הישראלית, צריך להחליף מדיניות. כדי להחליף מדיניות, מה לעשות? צריך שכחול לבן תהיה מפלגה שתרכיב את הממשלה הבאה. יש פה גם קהל לא שגרתי, ובאו ח"כים שבאמת אכפת להם, וזה איזשהו דיאלוג, שאני מקווה שהוא גם דיאלוג מתמשך, וימשיך אחר כך גם לשינוי מדיניות. פנינו למשך כשבועיים שלושה, יום יום, שעה שעה, ולא היה אף אחד, לא מהליכוד, לא משס ולא מימינה שנאות לבוא לפה היום. ישראל ביתנו היה מועמד שהתחייב להגיע ונבצר ממנו להגיע. לא היה מישהו אחר במפלגה שיכל להרים את הדגל הזה.